טוב, היום במקלט של שפיות אני מארח את אורן רחמני, שהוא גם מטפל ברפואה סינית וגם הוא מייסד שותף בעמותת מדקרים ללא גבולות. אורן, אולי אתה יכול לתת לי 3 דברים מעשיים שאנשים יכולים לעשות בעצמם כדי לווסת את עצמם בתקופה המורכבת הזו. בטח, אז שלושה דברים שאפשר לעשות. קודם כל, הדבר הראשון זה עיסוי. באזור של המצח, כאן ממש בין הגבות, אנחנו מעשים נקודה שנקראת אינטנג, היא עוזרת ממש לווסת אותנו ולהירגע, כדי אני כבר להרגיע את מרגיש, מערכת העצבים, ממש ככה, יפה כבר מאוד, טוב מרגיש יותר וקרבי. טוב, כן, כן. יופי. הדבר הנוסף שאפשר לעשות גם בראש זה גם ככה ללחוץ על תנוחי האוזניים בעדינות, או שאפשר ממש להכניס את היד לשקע התחתון של האוזן ולמשוך בעדינות בצורה הזאת, ככה, וואו. ולהשאיר כמה דקות, זה מאוד עוזר להרגיע. הדבר הנוסף שאפשר לעשות זה טיפוף בהצלבה, להניח את הידיים בהצלבה על בית החזה וממש בצורת פרפר בכל פעם לטפוח. בתפיחה הזאת אנחנו בעצם מפעילים את שני החלקים של המוח, את ההמיספרות, משחקים איתם ועוזרים לעצמנו להרגיש יותר כאן ועכשיו, וזה מאוד חשוב כשאנחנו במתח וחרדה. הדבר האחרון שאנחנו יכולים לעשות זה נשימות. כשהטריק הוא שהשאיפה קצרה והנשיפה היא ארוכה. אז נגיד תהיה, סליחה, לקיחת האוויר תהיה עד 4, לספור, בואו נעשה את זה, 2, 3, 4, עצירה של האוויר, ואז להוציא עד 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, מדהים. מדהים, אורן, זה מדהים, מה שמדהים בכלים האלה שנתת עכשיו זה שלא, זה משהו שאני לא חייב לעשות לבד, אפשר לשבת כל המשפחה ביחד ולעשות את זה, או עם חברים, נכון? אז גם כולם אפשר בכל נהנים. מקום. בכל מדהים. מקום. אורן, תודה רבה, איזה כיף על הטיפים האלו.